היה בן אדם בשם אייל. שלום! אייל הלך בשדות, עד שלפתע נתקל בנחש. אימא'לה, נחש! אז הוא הרים את הנחש והתחיל לגלגל אותו. עד שלפתע הבחין באור. שלום! שלום, אני אור ואין לי לב. גם אתה מחפש לב? בוא נלך לדפוק לבבות אצל גבי. שלום! שלום, אני גל ואין לי מוח. רוצה לאכול חומוס? אשמח. שלום! למה את בוכה? אין לי קול. ואת רעבה? כן. אז בואי איתנו! שלום! אפשר מנה חומוס? לא! היום לא אכלו חומוס! אתם צריכים להקים להקה אם תרצו לאכול חומוס, וקוראים ללהקה ספיטפייר, ואז נקבל חומוס? בואו נעשה רגעי. בהצלחה אייל, אוהבים אותך. לא, בהצלחה אייל, פסיק, אוהבים אותך. עוד פעם. 1, 2, 3, go! בהצלחה אייל, אוהבים אותך. בהצלחה אייל, אוהבים אותך.